טוב חברים, יולינה אשרם זכה במדליית הזהב. כל הכבוד, היא המתעמלת האולימפית השלישית של ישראל, אלופת האולימפית. כל הכבוד, ממש רגעים מרגשים. אנחנו במקום 37. אנחנו, אני לא יודע אם אנחנו נגיע למקומות, ל-10 המקומות הראשונים, אבל אנחנו, אני מקווה שאנחנו נגיע ל-20 מקומות הראשונים. אז כל הכבוד, אז נמשיך להתעדכן וניקח עוד מדליות. אז יאללה ביי.